חושבים לרכוש רכב? בוודאי עולות לכם הרבה מחשבות. לחברת טריידמוביל, חברת הטריידין הרשמית של יבואני הרכב, תשובות לכל השאלות. טריידמוביל, חברת הטריידין הגדולה בישראל, הינה מהחברות המובילות והאמינות בתחום עסקאות הרכב. לא במקרה גדולי יבואני הרכב בישראל בחרו בטריידמוביל באופן רשמי להיות לחברה המשווקת את רכבי הטריידין של לקוחותיהם. נציגי טריידמוביל יושבים קבע בסוכנויות המובילות על מנת לקלוט את הרכבים האיכותיים ביותר לטובת קהל לקוחות החברה. עובדה זו מאפשרת ללקוחות טריידמוביל לרכוש במרבית המקרים רכבים מיד ראשונה פרטית, שמורים ומטופלים. בחרנו בחברת טריידמוביל בזכות המקצועיות, השירות ומעל הכל ההגינות והשקיפות המאפיינים את החברה. אנחנו מאוד מרוצים מהשירות של חברת טריידמוביל, היא חברה שעובדת ברמת מקצוענות גבוהה מאוד. חברת טריידמוביל תומכת במחירות שלנו, אנחנו תומכים בפעילויות שלה, והשילוב הזה הוא שילוב בהחלט מנצח. נושא הטריידין מהווה פקטור מאוד מאוד חשוב בעת קבלת ההחלטות של רוכש הרכב החדש. אנחנו מקבלים מענה מאוד מקצועי ואמין מחברת טריידמוביל. חברת האלקר ממוצבת כיום בחמישייה הראשונה של יבואניות הרכב בארץ. בעזרת טריידמוביל מבצעת את פעילות הטריידין לשביעות רצוננו, לשביעות רצון הלקוחות, ובעזרתה מצליחים להגיע למספרים הגבוהים אליהם הגענו. בטריידמוביל מצאנו את רמת השירות, האמינות והמקצועיות המתאימות לסטנדרטים הגבוהים שלנו ושל לקוחותינו. בחברת טריידמוביל מקפידים על אמינות ושירות מקצועי ללא פשרות. הרכבים שנרכשו במסגרת עסקאות הטריידין עוברים תהליך של הכנה ובדיקות קפדניות, בכדי להבטיח שלקוחות החברה יוכלו ליהנות מרכישה איכותית, שמאחוריה יש כתובת אמינה ואחריות. זו רכישה בראש שקט. לאחר תהליך ההכנה והבידוק מוצעות המכוניות למכירה בסניפי טריידמוביל ברחבי הארץ. בנוסף, מעניקה חברת טריידמוביל מענה הוגן וקל במכירה או בהחלפת הרכב שנרכש בעבר על ידי הלקוח בחברה לרכב מתקדם יותר ממלאי הרכבים הקיימים בחברה. חברת טריידמוביל מפעילה עבור לקוחותיה מוקד לקוחות המעניק מענה מיידי והדרכה מקצועית בכל הקשור לרכישת המכונית. מסלולים מגוונים, מימון מרבי ברכישת הרכב, אופן החזר התשלומים ופריסת התשלומים, ביטחון ברכישה ואפילו התחייבות מצד החברה לרכישת הרכב מהלקוח עוד בתקופת האשראי במידה ויחליט לשדרגו ברכב חדש יותר, ייעוץ ברכישה וכן אפשרות לטריידין עתידי. חברת טריידמוביל מעניקה ללקוחותיה מענה מלא, וכשהכל נעשה תחת קורת גג אחת. מלאי של כ-1,000 רכבים ממגוון מותגים, מסלולי מימון רבים ומשתלמים, אחריות לרכב הנרכש, אבזור לרכב, רכישת ביטוח ועוד. אז אם החלטתם לרכוש לעצמכם רכב איכותי, יש לכם כתובת. חברת טריידמוביל. טריידמוביל, מכונית מהיבואן לצרכן.